קדימה, רמת ירון, עולה עם נקיות כפיים, קדימה! קדימה, רמת ירון, קבלו אותם כמו שצריך, הקבוצה שלנו. משחק במקביל, אני מכיר את הגולים בלילה היית קצת קדימה, רמת שרון להצלחה
Thank you.
Hey!
Thank you.
27, רמת השרון עולה ליתרון, מפקיע השער, מספר 24, מוטי מנצ'ר, קדימה, קדימה, עולה פוט עכשיו, קדימה, הלאה, רמת השרון, קדימה. Thank you.
Come on!
תמיד יש שני סינגלים ומרכזים ביום שני. כן, בגלל שקטמון שיחקו ביום שני? לא, ביום השעה 27. כן, ביום 50. נכון, נכון. מחר משחקו. Oh, yeah.
Thank you.
גול יפה. Thank you.
שרי והביתר ואביב רמלה. יוצא מספר 22, תומר אלטמן, ונכנס מספר 77, עמית שפירה. Thank you.
אתה 70 עכשיו, נכון? 24 שנתי לשנייה. בדיוק
Hey!
שתי אחות חביל. תלוג ברמת השרון, יוצא מספר 11, ריאל גרחס, ונכנס מספר 29, תומאס פרינץ. קדימה, קדימה רמת השרון, יש לנו זמן, קדימה! תנו את הרבע שעה האחרונה, קדימה! כן. עשרות שמונה לקבל.
פלזר, פלזר. אחר בשנייה. Oh,
עכשיו את... יום טוב, תודה.